לא, אתה צריך להסתובב. משתפר, משתפר. מי? אני לא יודע לעשות אחר כך שלך. אוקיי, אז רק מסיימים את זה ודי, בסדר? בוא, כדי שיהיה לך קליפ מושלם. יאללה, קדימה. תתחבא מאחורי הדלת, שם. שלוש, ארבעה ו... רוץ, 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 עד לרחבה. קדימה, מסי, עד לרחבה. ולהסתכל על ירדן. לא, זה בסדר, זה בסדר, תמשיכי רגע, מאיה, תמשיכי לעמוד רגע עם ה-12.